שלום, מה שלומכם תלמידים יקרים? איך אתם מרגישים בימים האלה כשאתם רוב הזמן בבית, לא יכולים לצאת, להיפגש עם החברים שלכם, ללכת לחוג כדורסל, ללכת לבית ספר, לחוגים? היום אנחנו נדבר על מנהיגות אישית. וכשאני אומרת מנהיגות אישית, אתם בטח שואלים על מה היא מדברת, כי איך מנהיגות אישית? אנחנו כל היום בבית, אנחנו לא יכולים להעצים את עצמנו כמו שאנחנו הולכים לבית ספר ולקבל ציונים טובים, או ללכת למשחק ליגה של הכדורסל שלנו, ושם להתפתח ולהתאמן ולקלוע המון סלים, ואני לא יכולה ללכת לחוג ריקוד. איך אפשר להתפתח כשאני נמצא כל היום בבית, בחדר? אנחנו גם רגילים לחשוב שאנחנו במצבי לחץ, בדרך כלל אומרים לנו תעצמו את העיניים, תדמיינו מקום רגוע ושקט, את החדר שלכם בבית, תנסו להיזכר במה שמרגיע אתכם בחדר שלכם, בפריט שאתם מאוד מאוד אוהבים, הדובי שאני ישן איתו, השמיכה שלי, אולי המערכת שלי, אולי האקסבוקס למי שיש לו אקסבוקס בחדר. הדברים האלה בדרך כלל עושים לנו דמיון מודרך כזה לפני מבחנים, לפני כל מיני מצבי לחץ, ואז אנחנו נזכרים בחדר שלנו בתור המקום שהוא מרגיע אותנו. ועכשיו החדר הופך להיות מקום שאנחנו נמצאים שם כל הזמן. הוא מקום שאני לא יכול לצאת ממנו. אולי זה אפילו טיפה מלחיץ. מה אני אעשה בבית, בחדר, כל היום, עכשיו לתקופה שאנחנו לא יודעים כמה זמן היא תהיה. אז היום אנחנו נדבר בעצם על איך אנחנו יכולים להעצים את עצמנו, לפתח את עצמנו, לגדול, לעשות דברים שאנחנו אוהבים וטובים בהם, ואולי לגלות דברים חדשים, בזמן הזה. בזמן הזה שאני בחדר שלי. ובשביל זה אני רוצה להכיר לכם היום להקה, שהיא מהתקופה שלי, אתם בטח אולי רובכם לא מכירים, זה להקה שקוראים לה תערובת אסקוט. אולי אתם תכירו שם את אסף אמדורסקי, אתם תראו אותו מאוד מאוד צעיר, נראה לי הוא שם בן פחות מ-20, בטח רק השתחרר מהצבא. אנחנו נראה את השיר הזה, קוראים לזה אני בתוך הבית נמצא. אני רוצה שפעם אחת נאזין לשיר, שנכיר אותו ככה טוב, תנסו להקשיב למילים, אחר כך אנחנו נעבור ביחד על המילים וננסה ללמוד דרכם. בתוך החדר, אני בתוך החדר, אני בתוך החדר, אני בתוך החדר,
את הבית הזה. בתוך הבית נמצא, בתוך החדר האינטימי שלי, האינטימי שלי, שלי החדר. אני רוצה בעצם להניג את עצמי, לנהל את עצמי, להיות אחראי על הבחירות שלי, על הכיוונים שלי בחיים. איך עושים את זה? אחד הדברים, אנחנו צריכים לדעת להתבונן על עצמנו, להקשיב לעצמנו, מה קורה לי בכל מיני מצבים? בואו ניקח את המצב הקטן הזה עכשיו של לנתח בית אחד. בואו תראו לאיזה שורות התחברתם. יכול להיות שהתחברתי מטעמי המצב שאנחנו נמצאים כרגע, ליושב ומסתכל על התמונה והיא מסתכלת עליי, וואחד שעמום, ממש ממש משעמם, אני יושב בחדר, מסתכל על התמונה, היא מסתכלת עליי, שום דבר לא קורה. אפשרות אחרת, לבחור, להסתכל על מילים אחרות בקטע הזה, למשל, ציירתי תמונה על הקיר הלבן. לקח, אני לא יודעת איך אתם, אבל אני בגיל שלכם, ציירתי על הקירות בחדר שלי. ההורים שלי זרמו איתי בקטע הזה, ציירתי, מיליתי את הקירות במשפטים משיריים שאהבתי, התפרעתי. אז הנה גם המילים של השיר אומרות לנו, ציירתי תמונה על השיר על הקיר הלבן. בעצם הבן אדם לוקח לעצמו את החופש בתוך החדר ליצור משהו חדש. בסדר? וכשאני אומרת על להתבונן על עצמי ולראות את הבחירות שלי, אני רוצה שתנסו לרגע לדייק עם עצמכם ולהיות עוגנים עם עצמכם למה התחברתם. אם התחברתם לשלילי של השעמום, סבבה. אבל בואו נלמד רגע לקרוא עוד פעם, לעבוד על הבחירות שלנו, להיות מודעים אליהם, ואז לנסות לבחור אולי אחרת. בסדר? אפשר או לבחור בשעמום או ביצירתיות. למשל, אם אתם זוכרים שהייתם קטנים, היה ספר ילדים, אהרון ועיפרון הסגול, ואהרון היה ילד קטן שהיה לו דמיון מפותח, והוא לקח עיפרון, ועם העיפרון צייר לעצמו עולם שלם. אני לא רוצה שנראה את כל הקטע, אבל רק בשביל שתבינו במה מדובר, אני אשים לכם רגע את הסרטון שתוכלו לראות, בסדר? אוי, דילגתי רגע, בבקשה. נעשה יער קטן מאוד. שבו צמח רק עץ אחד. התברר שזה עץ תפוחים. התפוחים יהיו טעימים מאוד, חשב אהרון, כאשר יפשילו ויהיו אדומים. אני רוצה את זה רגע להתחלה, כי אני רוצה שתראו את הרעיון, בסדר? ג'ונסון. ערב אחד ישב אהרון וחשב, ואחרי מחשבות רבות, החליט לצאת לטיול לאור הירח. לא היה שום ירח בשמיים. ולאהרון היה צורך בירח, בשביל הטיול לאור הירח, והיה לו צורך במשהו שאפשר ללכת עליו. הוא עשה שביל ארוך וישר, כדי שלא ילך לאיבוד. אהרון יצא לדרך, ולקח איתו את העיפרון הגדול הסגול, אבל השביל הארוך והישר בכלל לא הוביל אותו לשום מקום. לכן ירד אהרון מהשביל ועשה קיצור דרך בשדה אחד. בירח הלך אחריו. קיצור הדרך הוביל אותו ישר למקום שבו, חשב אהרון, צריך להיות יער. הוא לא רצה לטעות במעבה היער, לכן עשה יער קטן מאוד, שבו צמח רק עץ אחד. התברר שזה עץ תפוחים. התפוחים יהיו טעימים מאוד, חשב אהרון, כאשר יפשילו ויהיו אדומים. לכן, העמיד מתחת לעץ דרקון מפחיד שישמור על התפוחים. זה היה דרקון מפחיד נורא. הוא הפחיד אפילו את אהרון, ואהרון הרתע ונסוג אחורנית. היד שהחזיק את העיפרון הסגול רעדה. פתאום הבין אהרון מה קורה, אבל עד שהבין, כבר טבל בתוך גלים של אוקיינוס. הוא הגביע עצמו מעל הגלים, ראשו היה מלא מחשבות. ובין רגע, טיפס ועלה לסירה קטנה ונאה. חיש קל הרים מפרס, והירח הפליג יחד איתו. הוא שט די הרבה זמן, ואחרי כן, עשה לו יבשה. בלי שום קושי. הוא הטיל עוגן וירד אל החוף. שם עמד ותהה. היכן הוא נמצא? שפת הים הזכירה לו סעודת פיקניק, והמחשבה על פיקניק עוררה בו רעב גדול. אז פרס אהרון מפה וערך עליה סעודה פשוטה ויפה. פשטידות וזהו, רק פשטידות. אבל אהרון אהב 9 מיני פשטידות, לכן היו שם בדיוק 9 פשטידות. כאשר גמר אהרון לזלול, עדיין נשארו די הרבה מנות. כאב לו הלב, חבל לבזבז כל כך הרבה פשטידות נפלאות.
לכן השאיר שם אהרון צבי אחד, רעב מאוד, וקיפוד אחד, זללן מאוד, שיאכלו את השאריות. והוא הלך משם. עכשיו חיפש גבעה שאפשר לטפס עליה, כדי לראות היכן הוא נמצא. אהרון ידע כי אם יטפס גבוה יותר, יוכל לראות למרחק רב יותר, לכן החליט להפוך את הגבעה להר. אם יטפס ממש לגובה, חשב, יוכל לראות את חלון חדר השינה שלו. הוא היה עייף והרגיש שהוא צריך לשכב לישון. הוא קיווה שיוכל לראות את חלון חדר השינה שלו מפסגת ההר. אבל כאשר הציץ למטה, לעבר הצד השני, החליק ולהר הזה בכלל לא היה צד שני. הוא נפל ישר באוויר. אבל למזלו היה לו שכל והיה לו עיפרון סגול. הוא עשה כדור פורח ונאחז בו. ומתחת לכדור הפורח עשה סל כדי שיוכל לעמוד בתוכו. מן הבלון נשקף אליו נוף יפה מאוד, אבל הוא לא יכול לראות את החלון שלו. הוא לא יכול לראות אפילו בית. לכן עשה אהרון בית עם חלונות. הוא נחת עם הבלון על הדשא בחצר. החלון שלו לא היה בין כל החלונות. הוא ניסה לחשוב איפה צריך להיות החלון שלו. הוא עשה עוד כמה חלונות. הוא עשה בניין גדול מלא חלונות. הוא עשה המון בניינים מלאים חלונות. הוא עשה עיר שלמה מלאה חלונות. אבל החלון שלו לא היה בין כל החלונות. הוא פשוט לא ידע היכן החלון שלו. הוא החליט לשאול שוטר. השוטר הצביע בכיוון שבו רצה אהרון ללכת בין כה וכה. אבל אהרון אמר לו, תודה רבה. והוא הלך הלאה, עם הירח. הוא מאוד רצה להיות בחדר שלו ובמיטה שלו. ואז לפתע נזכר אהרון. הוא נזכר איך נמצא חלון החדר השינה שלו, בלילות ירח. החלון נמצא תמיד מסביב לירח, בדיוק כמו מסגרת. ואז סידר לו אהרון את המיטה שלו. הוא נכנס למיטה ומשך אליו את השמיכה. העיפרון הסגול נפל על הרצפה, ועל אהרון נפלה תרדמת עמוקה. אני שלי, זה נקרא תיאוריית יחסי אובייקט בפסיכולוגיה, כן? ואנחנו מדברים בעצם על אובייקט, על משהו מבחוץ, שהוא נכנס לתוכי והוא נשאר שם, והופך לחלק ממני. בתקופה שאני נמצא הרבה עם עצמי, אני יכול לקחת את זה לתקופה של התבוננות. אני רוצה ללמוד על עצמי, מי אני, מה אני, איך אני מגיב כשמישהו מעצבן אותי, איך אני מגיב בשיעמום, איך אני מגיב כשאני במקום סגור, איך אני מעסיק את עצמי. אני מוותר, אני מוותר מהר, אני אומר, יאללה, נכנס למיטה ורואה סדרות עכשיו חודש, או שאני בונה לעצמי איזושהי תוכנית עבודה. אני כותב לעצמי רשימת דברים שלא רציתי לעשות מזמן ואני עושה אותם, או שאני מתכנס בעצמי ושוקע. ובעצם כל הדברים האלה באים מהאוסף חוויות שלנו, ומהדברים שהצטברו אצלנו בהיסטוריה הלא ארוכה שלנו. אם אני נוטה להיות קשה עם עצמי, כנראה שמישהו היה קשה איתי בילדות שלי, בעבר שלי. אם אני מאמין בעצמי שוואלה, אני אעבור את התקופה הזאת בטוב, האמינו בי, כן? עכשיו אני מדברת איתכם בצורה מאוד מאוד פשטנית, זה לא אחד לאחד, הדברים הם הרבה יותר מורכבים, אבל כן, קחו את הזמן הזה לעשות את החשיבה הזאת. שימו לב לבחירות שלכם. כמו שבחרתם את ההסתכלות שלכם על השיר, איזה שורות דיברו אליי, נסו להסתכל ככה בכלל ביום-יום על מה שעובר אליכם, אתם תגדלו מזה מאוד. ופה אני פשוט רוצה לקרוא אתכם את זה ביחד וננסה ככה להבין. היכולת שלי להתבונן אל תוך עצמי ולהבין מה קורה איתי, איך אני מגיב במצבים מסוימים, כמה אני דורש מעצמי, מתי אני מוותר, מתי אני נחוש, מתי אני נמנע מדברים, היכולת הזאת תאפשר לי לדייק את עצמי ואת הבחירות שלי, ובסופו של דבר להנהיג את עצמי למקומות טובים. כמה שאני אכיר את עצמי, אני לא אברח מזה. אני אגיד, וואלה, למה דווקא הסתכלתי על השיר הזה וראיתי את השיעמום? למה לא ראיתי את היצירתיות? מאיפה זה בא? אני אהפוך להיות בן אדם הרבה יותר מדויק, ואני אדע לזהות את הבחירות שלי. בואו נראה את הבית השלישי, בסדר? ועכשיו אתם כבר תעשו את התרגיל לבד. הבית השלישי אפשר גם לקחת אותו למה שקורה עכשיו מסביבנו. לפעמים שערה מתקרבת והים גואש והרוח גלים עושה, הרבה גלים על פני הים. ובימים חמים חמים, כשהשמש מלהטת, אז אנשים הולכים ומתרחצים ומשתזפים על שפת הים. אבל אני בתוך הבית נמצא. עוד פעם, קחו לכם רגע, אני רוצה שתנסו עם עצמכם לבחור איזשהו משפט שמדבר עליכם. אני ממתינה.
בסדר? אז אני מקווה שיספיק לכם הזמן. עוד פעם, אני יכולה להסתכל על השערה מתקרבת, על האיום שבזה, מה קורה עכשיו בחוץ, ואני בתוך הבית נמצא, מה אני אעשה? אני אפילו לא יכול לעזור, אני לא יכול לברוח, אני לא יכול שום דבר, זה הסתכלות אחת. הסתכלות שנייה, וואלה, קוראים המון דברים בחוץ. שערה מתקרבת, הים גואש, הרוח עושה גלים, השמש מלהטת ויש אנשים שהולכים ומתרחצים, ואני בבית, במקום הבטוח שלי, במקום שממנו אני יוצר, במקומות שממנו אני מקבל החלטות טובות, במקום שלי, הבית. הבית נמצא אצלי בפנים. אם טוב לי שם, אני פורח. זה הזמן. כמובן, אתם רואים, יש פה שתי תמונות ככה שבחרתי, שאחת היא ממש קובלת. אני קשור, אני לא יודע מה לעשות עם עצמי בחדר. והאפשרות השנייה זה לנצל את הזמן לטוב. מה מפיל אותי ומה מחזק אותי? אנחנו צריכים להתחיל לדייק את הדברים האלה. אני אשמיע לכם עוד שיר של ברי סחרוף. זה מההופעה כדי שיהיה מדליק, אז בחרתי לכם מההופעה שלו בקיסריה. ברי סחרוף בטוח כולכם מכירים. המילים זה אל תחפש רחוק, תישאר קרוב, כי ככה זה לאהוב את עצמך. לא מול המראה, תיכנס לתוך. כן, זה יכול להעיר אותך. בואו נקשיב רגע לשיר. רחוק תישאר קרוב כי ככה זה לאהוב את עצמך לא מול המראה תיכנס לתוך כן זה יכול להעיר אותך תסתכל לה בעיניים תשאף את השפתיים עד שזה יכול לשפוך טיפה של אור. טוב, אנחנו חוזרים אל המצגת שלנו. תודה לברי, האלוף. רק אל תישא רחוק. לא, אל תעזור. כי ככה זה לאהוב אותך. תסתכל לה בעיניים, תשאף את השפתיים, עד שזה יפעם לך קצת.
טוב, איך הייתה הפסקה? אני מקווה שלא ימאסתי לכם על הנפש, אבל אני כן, מאוד מאוד חשוב לי שאנחנו נעבור את התקופה הזאת בצורה מגדלת. אני יכולה להגיד לכם למשל על עצמי. פתאום יש לי זמן להיות בבית עם הילדים, עם הבעל, עם הכלב, לא לרוץ ממקום למקום. אני לפעמים, אתם יודעים, אנחנו ביום יום מאוד מאוד קופצים מדבר לדבר, רוצים להספיק, רוצים לצאת לבלות, להיות הכי טובים, לפגוש אנשים חדשים, שיהיו לנו מלא עוקבים באינסטוש, כל הזמן יש איזשהו מרדף. פתאום עכשיו, אם אנחנו נוכל לקחת את הימים האלה, בתור מתנה, אני יודעת שזה נשמע מצחיק, כי וואלה קלו אותנו בבית, אבל אם נצליח לקחת את הימים האלה בתור איזושהי מתנה, לעצור, להגיד, מה רציתי לעשות עד היום ודחיתי כל הזמן? נכון, אמא לפני איזה 3 שנים קנתה אורגן, ואמרתי לעצמי שאני אכנס ליוטיוב וילמד איך מנגנים. הנה, יש לכם זמן, אל תברחו מזה. ואחותי הקטנה כבר 1,000 פעם ביקשה שאני אלמד אותה את האלף בית, כי שנה הבאה עולה לכיתה א', אפשר? אפשר לקחת, להיות עם האחות הקטנה. אין לנו זמן אליה בדרך כלל, אני רץ מהחוג לבית ספר עם החברים שלי, וזה נהדר, לחזק את הקשר עם האחות הקטנה זה מדהים. ואבא ואמא שפתאום קצת בלחץ כלכלי עם הפרנסה וקצת זה, אפשר לעזור להם, אפשר לעשות עבודות בית, אפשר לגלות דברים שאנחנו בעצם נותנים ואנחנו גם נקבל, זה יגיע. אפשר להתקשר לסבא וסבתא ואפילו רצוי, אני ממש לא אומרת אפשר, אני אומרת תעשו את זה. סבא וסבתא עכשיו מנותקים, הם רגילים לשמור על הנכדים והם רגילים להיות פעילים, וסבא אחד לפחות חמי הולך לחדר כושר ומתאמן כל יום, והם בבית. הם באמת בתוך אינטימיות של עצמם בבית, ואנחנו רוצים לשמח אותם כל 5 דקות, כל 2 דקות שנדבר איתם ביום, בשבילהם זה מתנה. זאת אומרת, יש אפשרויות לקחת את התקופה הזאת, ולהפוך אותה לתקופה שמצמיחה, שמוציאה מאיתנו המון המון דברים טובים. אני רוצה לתת לכם עכשיו איזשהו תרגיל, אני לא יכולה לבדוק שאתם עושים, אבל אני סומכת עליכם, תיקחו עט ודף. וכמו שאתם רואים במצגת, אני רוצה שממש תכתבו 5 חוזקות שלכם. 5 נקודות, 5 דברים שאתם יודעים שאתם טובים בהם. ואין לי, אני לא מקבלת את זה. בטוח יש לכם. ומה אתם טובים, ואני לא נותנת לכם דוגמאות. בסדר? תכונות חיוביות וחוזקות. עוד 5 דברים, זה דברים שרציתם לעשות ולא היה לכם זמן. דברים שאתם בהחלט יכולים לעשות עכשיו בבית. קחו לכם ככה איזה דקה, אנחנו ננסה לדבר על זה ביחד, למרות שאתם לא ממש עונים לי פה. בסדר? בבקשה. שניים, 3 דברים טובים. טוב. אתם ממש נהדרים. עכשיו אני מקווה שיש לכם רשימה של 10 דברים. החוזקות זה כשאתם נתקלים באיזשהו מצב שאתם לא יודעים איך לפתור אותו, אתם נורא משועממים. שלחו לכם כל כך הרבה עבודות ואתם לא מוצאים את הידיים והרגליים, ממה להתחיל? איך אני מתחיל עכשיו לעשות את העבודות האלה? לפעמים כששולחים כל כך הרבה, אני פשוט לא עושה, כי אין לי מושג ממה להתחיל. קחו לכם איזה דף, תרשמו לכם ניהול זמן. היום אני עושה את העבודה בלשון, 2 שעות. שעה מתמטיקה. מחר אני יושב על עבודה בספרות. תחלקו לכם את הזמן. אל תלכו לאיבוד בתוך כל ה-24 שעות האלה בבית, כי גם ככה אני בטוחה שאתם משחקים בפלייסטיישן או באקסבוקס עד האמצע הלילה, מדברים חברים בזום או בוואטסאפ, ואז קמים ב3 אחר הצהריים. אז תעשו לכם איזשהו סדר יום, לפחות 2-3 דברים, שהיום לא עובר בלי שעשיתם אותם, בסדר? עכשיו, מה זה, זה הדברים שרציתם לעשות ולא היה לכם זמן, תעשו אותם בזמן הפנוי. קחו 1 מהרשימה,
צער של המטלות שקיבלתם, קחו אחד מהדברים שרציתם לעשות ולא היה לכם זמן, ואתם לא מעבירים ביום בלי לבצע אחד מהדברים האלה. פשוט אין. בסדר? אם זה שיעור אורגן שדיברנו עליו, שבו על היוטיוב חצי שעה כל יום ללמוד איך מנגנים באורגן. שיעור גיטרה, משהו אחר. בסדר? עוד דבר. כשדיברנו על התכונות החיוביות והחוזקות, זה למקומות שאין לכם כוח. תנסו להיזכר בסיטואציה שלא היה לכם כוח, אבל פתרתם אותה. למשל, היה משחק כדורסל, עליתם לרבע הראשון, ולא הלך טוב. בסדר? איך התאפסתם? הרבע השני היה מצוין. בסדר? לא תמיד המאמן מעלה לרבע שני, אני יודעת, אבל עליתם. איך זה היה מצוין? מה גרם לכם להתאפס? איך מצאתם את הכוח מבפנים? בסדר? הייתם צריכים ללכת, אמא ביקשה לכם ללכת לסופר, היה תור גדול, רציתם לקחת רק 3-4 דברים ולעבור בקופה, והייתם צריכים לבקש מכמה אנשים לעבור. איך מצאתם את הכוח לזה? ולא ויתרתם ואמרתם, טוב, אני אחכה עד הסוף. יש לנו המון המון כוחות להתמודדויות גם במצבים קטנים. תזכרו בזה, תרשמו אותם פה. בסדר? משימה האחרונה שלכם להיום, זה בעצם משימה שמסכמת את כל השיעור שלנו. היום דיברנו על מנהיגות אישית. אני בעצם חי עם עצמי 24/7, אני מנהיג את עצמי. אני לוקח את עצמי קדימה, אני רוצה לגדול. כרגע המצב נראה שהוא תוקע אותי, אני עוצר. אני עושה איזשהו הפוגה בחיים שלי מעל להצמיח, ואנחנו אומרים לא. גם פה, גם בתוך החדר האינטימי שלי, גם כשאני עם עצמי בתוך הבית, יש המון המון דברים שאני כן יכול לעשות, וגם לגלות על עצמי. זוהי רשימה שאתם תולים על המקרר או אצלכם בחדר, רשימה של דברים שהצלחתם בהם בחיים, שמבחינתכם נחשב להצלחה. בסדר? מבחן במתמטיקה שלמדתם אליו מאוד קשה וקיבלתם ציון טוב. הצלחתם לארגן את כל החברים, לעשות משהו ביחד לפני שנה, נסעתם ביחד למשחק של מכבי, וואי, אני ממש מדברת הרבה על כדורסל. אבל משהו שהצלחתם מבחינתכם, זה היה חוויה של הצלחה, תרשמו, תעשו רשימה. היא יכולה להיות בלי סוף, אבל היא איתכם. וכל הזמן, כשאתם נתקעים, כשאין לכם כוח, אתם מסתכלים לרשימה הזאת. אתם תרגישו פתאום בוסט כזה של כוחות. אני מאוד מאוד רוצה שיהיה לכם טוב, שתעברו את התקופה הזאת בטוב. בשיעור הבא, אנחנו, אם תרצו, אנחנו יכולים לדבר גם על אינטימיות. איך האינטימיות, כשאני בונה אינטימיות טובה עם עצמי, מערכת יחסים של לקבל את עצמי ולאהוב את עצמי, איך אני יכול לקחת את זה אחר כך לקשרים האחרים בחיים שלי, עם החברים, עם החברה, עם המשפחה שלי, זה כבר השלב הבא. בסדר? אז נשיקות, בהצלחה.